בבקשה חברים. היה 93.9, היום 91.9. 2 קילו פחות. יש עוד עבודה. בשבועיים כמה? 4 קילו. למה 4? תראה, 5-4. לא. 4.5, 4.5 קילו בשבועיים. לא דמיונות, לא כלום, מתאמן, אוכל. אבא תודה, מתפנק, אוהבים אתכם. יאללה. בוקר טוב חן, כן? מה יש לך להגיד? אחרי חצי שנה שעלית 8 קילו, הבנת שצריך לחזור למסלול. מספורט אי אפשר לברוח, אני בבקשה. לפני שנה נכנסתי לפה 91 קילו. התאמנתי 7 חודשים, הגעתי ל-73 קילו. הפסקתי חצי שנה, עליתי, חזרתי שבוע שעבר 80.04. אחרי שבוע של אימונים תראה להם. בבקשה. אדם, תראה להם. 77.7. זאת אומרת, כמה ירדת בשבוע? אין דמיונות, 2.5 קילו בשבוע. גדל השריר, חברים, גדל השריר. הוא איבד גם נוזלים, הכל מתחיל בהתמדה ובדרך. הנה, תחלום, היידה, חברים. תרוץ, תקשיבו. אדם פלייס. יאללה, יש.